נכון, הוא העביר 25,000. ביום שהוא בא אליי הביתה וניסה לסחוט אותי, יומיים לפני הקרב, הוא ידע והוא שמע, היה גם עדים שם, שהכסף נכנס זה סליקה, מי שמכיר, מי שיודע מה זה סליקה, חברים, זה כל חודש, שהכסף נכנס ב10 למאי, כל הלוחמים, אף אחד לא קיבל כסף, כולם מקבלים ב10 למאי, כל אלו, אבל לא, הוא, אמרתי לו, אתה תקבל את ה-25 שהשקעת, קודם כל, עכשיו אני אראה כמה כסף האירוע עשה, כי אתה לא לוחם רגיל, אתה יודע שמרוויח זה, ואני אדע כמה לשלם לך, הוא ידע את זה. אבל בכל אופן הוא הלך העלה עליי סרטון שקרי, שאני לקחתי לו 25,000. ובכל סרטון ובכל לייב, שהוא לא קיבל כסף על הקרב, אף אחד לא קיבל כסף על הקרב. היה 2 תשלומים לקרב. תשלום הראשון שולם כל הספקים. אתה יודע שזה הובלות, והאצטדיון, וכל הדברים, אתה יודע, בכיסאות, ובלגן שנהיה שם גם. התשלום השני זה לוחמים ועובדים. לא משנה כמה הוא שקרן, כולם ציפו ממך שלמרות הכל תיתן בראש. ולא עשית את זה. בהצלחה בהמשך הקריירה העבודה שלך. חבל. לא משנה שהוא רימה ומרח עליו שמן שבכל מקום בעולם הוא מקבל השעיה גם לאיזה שנה, שנתיים, ונפסל, ואני המנצח, הייתי צריך להמשיך בהצלחה בקריירה העבודה. שופט עצר את הקרב. לא אני עצרתי. שופט. בא ובדק אותו. אחרי בדיקה הוא חוזר אליי ואומר לי, יש עליו שמן, מה אתה רוצה לעשות? כאילו, מה אני רוצה לעשות? מה אתה שואל אותי? אתה יודע את החוקים. החוקים ב-MMA, אם בן אדם רימה בבזלין, שמן, נפסל, אוטומט. וזה אוטומט, אני המנצח. אני עברתי ב3 שבועות האחרונים מאז הקרב, לינץ' ברשתות, בצורה מחרידה, והכל בגלל שהוא הפיץ עליי שקרים, ושקרים ברמה של, אתה יודע, הוצאות דיבה ופלילי והכל. והשופט יודע את זה, הוא גם בא אליי אחרי הקרב ואמר את זה. שהוא לא הודיע במיקרופון, כאילו, מה קרה? והוא ביטל את הקרב, ואנשים חושבים שאני לא רציתי להמשיך. אז כאילו, ככה זה נראה. עכשיו, מה קורה באותו רגע שהוא מבטל? למה אני התפוצצתי? ביקשתי על זה 2,000 פעם סליחה. אתה יודע. גם באותו יום באירוע, גם בכמה וידאוים, גם בכותל שהייתי, העליתי וידאו שאני מבקש מחילה והכל מכולם. אחרי שהוא רימה אותי, והשופט עוצר את הקרב, מבטל, הוא עושה לי ככה. ומסתובב לקהל, עושה להם כאילו אני פוחה. בוא'נה, אתה רימית ואתה, כאילו מה זה, רצחת וגם ירשת? ושם איבדתי את זה. זו הייתה הטעות שלי. לא הייתי צריך לאבד את זה, אבל, לא יודע, אני בן אדם כמו כל אחד, ואתה חושב שאתה עובד על אירוע 4 חודשים, הפקה מטורפת, מגיעים אלפי אנשים, כולם, ואתה בעצמך רוצה להשתיק את הדבר הזה שמלכלך עליך כבר תקופה רצינית,